א', השיעור הערב של פרשת השבוע לא יהיה אחרי ערבית, אלא לפני ערבית, כלומר בשבע ורבע, כדי שיוכלו ללכת למסיבה של המדורה. הודעה בית. כמה פעמים שאלו אותי למה אני לא נותן שיעור ועיון בישיבה. תשובה. כי שתי תשובות. א', כי אני דל. ב', יש פה רמים, תלמידי חמים גדולים, ואני מיותר. אמנם גם בשנים עברו, לפני 20 שנה, נתתי שיעור ועיון, גם אז היו תלמידי חכמים גדולים. אבל כבר התרגלתי לא לתת. אבל כדי לכפר על העוון, אז הוצא חוברת על בבא מציע, על ידי הרב אבישי צרויה. השיעורים שלי, ועוד חוברת על חכך תמימה. אבל כמה? גם על ידי הרב צרויה, ועכשיו תצא חוברת על סנהדרין, שערך השיעורים, הרב הרב אריה רוט, על פרק ראשון ועל פרק שמיני על ידי אושר רטה. הספר עולה לתלמידי הישיבה שקל אחד, ולא תלמידי הישיבה 10 שקלים. שאלה, למה לא אומרים תחנון ולג בעומר? אם זה מפני שתלמידי רבי עקיבא פסקו מלמות, זה לא דבר משמח, כי זה לא היה, כי זה לא שהמגפה נעצרה באמצע, אלא פשוט נגמרו התלמידים, לכן היא הופסקה. ולא כמו בט"ו באב, שקלו מתי לדבר מלמות, ששם נשארו כ-15,000 אחרונים. אם זה מפני מיתת רשב"י, אז לא בטוח שהוא נפטר שם, זאת אומרת אז. וגם אם כן, ממתי מבטלים את החנון כשצדיק גדול נפטר? הרי כשמשה נפטר בזין באדר, לא ביטלו את התחנון, וכן אהרון הכהן. תחנון, אין הלכות ברורות כל כך. מתי מבטלים? ידוע, החסידים מבטלים כל פעם שמת צדיק גדול. וכיוון שמתו הרבה צדיקים גדולים, זה גורם הרבה ביטולים. באופן פשוט צריך לצום ביום. כתוב בגמרא נדרים, שאדם יקבל עליו צום כיום שנפטר בו אביו. וכו', נפטר בו רבו. היה צריך לצום. אבל נהגו לא לומר ככה. ולא, אומרים, החסידים עושים תיקון. תיקון. כלומר, סעודת מצווה. סעודת מצווה לא צמא. מי יש לו כוח לצום? ביום זום את המצווה. או רבי. עושים סעודת מצווה. אפשר לדעת מה המצווה של סעודת המצווה? לא ברור. מברכים. מצווה לברך.
שלו. אמר מתנגד לחסיד, אז למה אתם שותים יש? תשתו מים. ואנחנו שותים יש. ברכתו שהכל. קיצר לברך את השם על הרעה כמו לטוב. אמר לו, אני מתנגד, תשתו מים. אמר, אם אנחנו במדרגה כזה, נברך על הרעה ועל הטובה, כמו לטובה, לא מגיע לנו כסית יד. בקיצור, נושא מאוד מורפל. על כל פנים, רבי שמעון חי זה מיוחד. זה נקרא הילולה דרשם. מה זה הילולה? חתונה. מי התחתן עם יום? אלא שביום מותו הוא גילה סודות שלא גילה כל חייו. כל חייו היה נותן שיעור אספה קטנה הנקראת אידרא, אידרא זה אספה, אידרא זו. וביום מותו גילה את כל הסודות האחרים ואידרא רב. לכן השמחה היא לא שיונה, עצוב שאני אומר, אלא השמחה היא על הסודות הגדולים שהתגלו אותו. משה על תלמידי חכמים שמתו, נכון? מתו כי לא נשארו, אבל זה קשה לחיות בתנאים שכל הזמן מתים, מתים. מתו, מה נעשה? זה לא בטוח שרבי שמעון בר יוחאי נפטר בל"ג בעומר. זה גם לא בטוח שבר כוכבא בל"ג בעומר. מה לא בטוח בר כוכבא בל"ג בעומר? מה הלא בטוח, מה זה צריך להיות? כלום. רשב"י זה כתוב באריז"ל, הוא מת בל"ג בעומר. אבל החידה מובא בכף החיים תו צ"ג, אומר שזה טעות סופר. לא יום שמת, אלא יום שמחה. כלומר, נפל אחר. על מה יום שמחת? שהתחילו ללמוד חמשת התלמידים. נכון, זה מתו 24,000. אבל התחילו ללמוד חמישה. בין השאר, רבי שמעון בר יוחאי, תלמידי רבי עקיבא ורבי יוסי ועוד, אומרת הגמרא, והם העמידו את כל העולם, החמישה האלה, יותר מכל ה-24 האלה. עכשיו נתחיל לעשות סדר. מה קרה בעומר? מה קרה בל"ג בעומר? איך זה קשור לרשב"י? סדר. כתוב בגמרא שבגלל שלא נהגו כבוד זה בזה, מתו מפסח לפרוס הצר. מה? רק הם נהגו, לא נהגו כבוד. אפילו. אבל משמע שגם אחרים לא נהגו כבוד. באמת. אבל תלמידי רבי עקיבא זה היום ונורא. קושייה. אבל רבי עקיבא לימד, אף תל אחר כמוך, אז איך לא נהגו כבוד? תשובה. אומר רבי מנחם עזריה מפלא בספר עשרה מאמרים, שאלה 24,000 הם 24,000 נשמות שמתו במגפה. ועכשיו הם הגיעו לידי תיקון. אצל רבי עקיבא שלימי דווקא לחזור. ותוקנו 99. רק נשאר קצת שלא נהגו בו. אבל זה תיקון עצמו.
שאלה שניים, איפה נכנס פה ל"ג בעומר? כי כתוב מתו עד פרוס העצרת. מה זה פרוס? חצי. יש אומרים שליש. שני שליש. נשאר שליש. ל"ג בעומר נשאר שליש. יש עוד פירוש. אז נפטר רשב"י. דבר שלישי. איפה זה כתוב? לא ברור. מה זה קשור ללא נהגו כבוד? מתו כי לא נהגו כבוד. ורשב"י. תשובה. רשב"י נהג כבוד. כל חמשת התלמידים נהגו כבוד. במיוחד רשב"י. איך אתה יודע שבמיוחד רשב"י נהג כבוד? לא להקשות יותר מדי קושיות על תחנון בל"ג בעומר. אם אתה רוצה להקשות קושיות, תקשה קושיות שהולכים למירון. אני לא אומר זה אתמול, שזה דבר שאין לו שום שחר. למה כל הצדיקים האחרים לא עולים? אם אתה רוצה לעשות קושיות, תקשה קושיות על המדורות. אין לזה שום מקום. וזה גורם זיהום אוויר. אנשים שהם קשיים נשימה, המון המון מגיעים לחדר מיון. לכלוך טונות של ענה אחרי המדורה, לאסוף את העצים, לאסוף את האור. זה מפלה לשכנים. שרים בלילה. אנשים לא מגיעים בזמן הזה. אנשים, אם זה חל במוצאי שבת, לא רוצה לדבר. איזה חילול שבת עצום אם זה לא מוצאי שבת. אם יש שיושבים מעורב בנים בנות, בדקתי, רשב"י לא ישב מעורב. בקיצור, זה דבר שאין לו שחר. אז עד שמקשים קושיות על תחנון, עדיף לקשוט קושיות על הדברים האלה. ושריפות. איפה שאני גר, ילדים עשו מדורה אתמול בלילה, מנהיגים מדהימים, שריפה, נשרף, נשרפו דברים, זה עלות של 10,000 שקל. יושב ראש המועצה אמר, הורים, תשגירו עליכם היום. אם לא, אתם תשלמו את הנזק. אמרנו שרבי שמעון בר יוחאי, הוא כן קיים כבוד חברו. איפה זה כתוב? כמובן בסוף. אחרת הייתם יודעים. זוהר, כי תישא דף קופסדי. עמוד א' עמוד ב'. על ההיא מילה דאח מי קודש אבריחו למשה. הביטוי הזה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אני אכלי ואכלם, תגיד דאף על גב לישראל חבין קמא בכל דרה ודרה, אף על פי שישראל חוטאים לפניו בכל דור ודור. לה באי מן דיימא עליהו דלטורי. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיקטרגו על המסור. מן עלם? מהושע, הנביא, דכתיב. תחילת דבר השם בהושע. הוקמו המילה, הסבירו את זה, ולדה, שהושע לא דיבר כהוגן. והיה מספר בני ישראל ככל הים, אשר לא יספר, אשר לא יימד ולא יספר לו. ובגינתה, בריך לון בכמה דרכם לעבר לי. בשביל זה בירך הושע הנביא את עם ישראל בהרבה כמה ברכות לחזור בתשובה. הוא לחזור בתשובה. ולהטבה לון לגבי אבון ישמעאל להחזיר אותם לאבון ישמעאל. ולא עד הם יתאמן, הוא לא זז משם.
מלהתפלל. עד הקוד שבריחו מחל על חוביו, מחל על חובותיהם של ישראל. והתנקיעו כמה, התנקו לכמה. אז אתה רואה, כתוב אמרו, לא אוהב שמקרה בחגים עליהם. עוד אוכח. כי אליהו מכתיב ויבוא וישב תחת רותם אחד. אמר מראה זה אלמה, איתתה חדה, אישה אחת, שד רטלון לישראל, שלחת לה ישראל, ודבורה שמה. דרסיב יושב תחת התומר דבורה. כאן הוא רותם, תומר רותם. ואז רטלון למתה, יחזירה אותה מתשובה. דרסיב, עד שקמתי דבורה. רק עבדו המתנדבים בעם, ואנה, האליד ביניים, אני נכנסתי ביניהם, ואחרזית כמיים, וכרזתי לעשות תשובה, ולא יכול נא, ולא יכול לי לעשות תשובה. כן, אני יושב, אתה רואה את הרוטב. כלומר, טוב. עד ההווייתי, תוך כדי שישב, התגלה הליכוד שבריקו, התגלה לו הקדוש ברוך הוא. אמר, מה לך פה באליהו? וקדמית בהתחלה, נלחס. הווה כהבט וכתרגה ומקנה על ברית. היית מכתרג ומקנה לברית שפגם. דברי בן סלו. ומדחה מן הבא, ומקנה על הבא וברית. כיוון שראית שאתה מקנה בשבילי על זו הברית, נטלית לב רעוד המשה והאבן עליו. לקחתי אותה ברצונו של משה רבינו, ונתתי לו. עד למשה אבא אמר, הנה אני נותן לו את בריתי שלו. אשתה, דהו דילה, הבריתי שלך. לא התחזה לך לכתרגה, לא ראוי לך לכתרגה. אבא לך למשבק כמיח לי. היה לך להשאיר את קנאותך לי. אני קנה את הפעם אחת, עכשיו אני אקנה, אני יודע לקנה. כמה דקדמיתא דבדי לי. כמו בהתחלה שהיה שלי, שווק נעלי לידה אחריו ולא כתרגל. הנחתי את הכינוי ליד אחר ולא כתרגתי עליה. ולכן בבקשה, אל תכתרג על המשרד, תשאיר את זה. מה לך פה? מה היא פה? מה פירוש פה? כי ברית קיימה פה. פה זה פה. יש ברית עם הפה. מה לך פה? למה אתה מוציא דברים מן הפה? כיוון דלא באת לשווקא לי, אתה לא רוצה להניח לי לקנה, תתברא ואתה הוא פומה. יישבר, ייברא פה אחר. הפה שלך לא טוב, אני מורה לך פה. צנן, ואיש אתה התעבר מיני ההוא נבזבזה מאבני משה. באותו רגע נלקחה מאליהו המתנה שנתן למשה רבי. זה תנאי, מיד יפיל. וילך בכוח אכילה היא עד הרי אלוקים חורבה למקבע מתאמן, לטבוע משם. לטבוע משם שתחזור אשרת השכינה שהשם לקח ממנו כי הוא כתרי. לבית וביתמן, וכי מתאמן אבי באי, למה הוא מבקש משם, מחורב? מה זה קשור? צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא. אלא למית ומדלקדמין, לתבוע שיחזור כמו קודם, מהו דיירית בהר אלוהים ברית. ממי שירת וירש מהר אלוהים את הברית הזאת, כמו שרבי. הוא נתנה לפנחס, אז הוא חזר לחורב, כמו שרבי. כי פנחס הוא אליהו, ודאי בדרגה אחת. אמר לי משה, לאליהו, לית את אנט יחיד לקבל מיני. אתה לא יכול לקבל בחזרה ממני. זה כבר לא שלי. אלא זיל לינוקאי יהודי ישראל. לך לילדים של ישראל. שהם נימולים משלום. אתה תראה, הם מתלמורים בית. וכך הוא אבי, כך הוא עושה. הוא בא לברית מילה כיד. כמה טיבו אבית קודשה בריחו בכל דרה ודרה לישראל.
כמה טובות עושה הקדוש ברוך הוא כל דור ודור לעם ישראל. תחזי, מה כתיב? בוא ראה מה כתיב. ושלח לפניך את משה, אהרון ומרים. והכמה נביאי אבו לבתר משה. ושלח לפניך את משה, אהרון ולעזר ופנחס, יהושע, אליהו ואלישע, וכמה שאר צדיקי וחסידי מבאי אלוהים. למה רק משה אהרון ומרים? מה עם כל הרשימה הזאת? אין תלת העמי. למה אלה שלושה? אלא אמר קודשא בריך הוא, עמי, בניי, עמי, למה לא תתקרו לכל תמיד דבדי תלכו? למה אתם לא זוכרים כל הטובות שעשיתי לכם? לשדרית תלכו למשה אהרון ומרים, שלחתי לכם אהרון ומרים. משל, למלך בשר ודם דאית למדינתה. יש לו מדינה. ושדר לגבה, שלח לשם גוברים, מפרחים רברים, שרים גדולים. ויון מנהלי עמה כדי שינהלו את העם. ומעיינים באו בדיניו, יעיינו בהם ובדיניהם. מן יצטרך למבה, זקוק מבנונייך הוא, ונצטרך לו. מי שצריך למזון, לסדר למזון. למה מדהים אותה? וכי לא העם של אותה מדינה? אלו בעל כורחם יצטרכו להניע באו. בעל כורחם יצטרכו להשגיח בהם. למהב להו יקרה, לתת להם. אז למה הוא אומר להם? אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם לא כך עשיתם. שדרית למשה, יהיו הייתם כמה יכו מן מאכל, הוא הביא לכם מן לאכול. ונאי אלכו לבנאי אלכו לרעי אלכו. ננהיג אתכם בערכם, במתכם. וישתדל בדינאי אלכו בכל מדי יצטרכו. שדרית לארון, הייתם לכו ענני יקר, ענני כבוד, לכפה, עלי חוג כמלכים. אסכי לכו בטלי יקר, עננים היו מנקים אותם. בטל יקר, ולא יקרא כתבו לבושכן ומליכן. הבגדים והמנהלים לא התקלפו. שדרית למרים, הייתי תעת ברה, הביאה באר לשתות לכם, ושתיתו נתון ובירכון. הנה, יאהבו לכם ומדיל לכם לאחד משיכון. הם נתנו לכם, ומשלהם אכלתם. ויתבותון בחופה, דיקר לון, ישבתם בחופה של כבוד שלכם. ומדילכון לא יבתון לון, ואתם לא נתתם כלום, כל זה מתנה. ולא עוד אלא די, השתדלו עליכון. הם עוד משתדלו בשבילכם, ונטלו על סבריאון, מתו לכם, לקחו על סבריהם את מסעיכם. והביתון מחרפים וגלפים לעוד. מה זה? אמר רבי יוסי. לא אהבה אבא רחמן על בנוי כיחוד שלו. בכל זאת, איך אני אומר, ברחמן אחים. הוא קרא, זה פסוק. בכתיב לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב. כל פעם שהגבירו הבטיח דבר טוב, הוא קיים, גם אם לא היינו זכאים. תחת זה. רחמנא דילא, רחמנו דילא, בורא רחמנותו. אילו אמר לו נפל דבר אחד מכל דברו, ולא יתיר, בלי להוסיף מילה. איי, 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 נוח לאלמד ולא יתברא, עדי הפיה שהעולם יברא. כי הוא אמר כל דברו, אז הוא אמר גם דברים קשים. אבל מידי אמר מכל דברו הטוב. ואפיק ביש לאחורה, הוציא והשאיר את הרע לאחור, ולא כללו אותו בפסוק. והמילה זה ביש, לא בא אלה מלבד, הוא לא רוצה דבר של דבר רע. גם אם הוא אומר שיעשה דבר רע, הוא חזר. ואף על גב דאגזים דברים רצועה. כל זה בגלל הפסוק הניח לי וחלם. זה משל לאבא שמרים רצועה, לקוט את בנו. אבל אתה, את אימא, בא אימא ותקפת בדרועד ימינה, תפסה את הזרוע של האבא, שלא יקל. וקם רצועה בקיומי. הרצועה עמדה באוויר, ולא נחית לטאטה, ולא נפלה למעלה, למטה, ולא התאבד. והגיע, דבעית איתה, בעיצה חד אבי תורי. זה היה תכנון של אבא ואימא. אבא מפחיד אותו, ואז האימא עוצר. איהו דאגזים, הוא הגזים, ואי דחידת בימיניהם. ואיתם מנהלם. איפה זה כתוב? היסוד הזה על הקדוש ברוך הוא. ממילא דמתגליה, זה גלוי. דכתיב,
לרד כי שיר את עמך, ואינו שר אל הרם הרצועה, יתרי להרים את הרצועה, ומשה דלא אהבה יד אין ערכה דאימא. דאימא, משה רבינו עוד לא למד את הזוהר הזה. שתיק. כיוון דחמה קודשה בריחו כך, הוא רואה שהוא שותק, ולא עוצר את היד, ענקיד לו, רמז לו, הוא בטש בו, נתן לו כזה מכה על הכתף, ואמר, אתה הניחה לי, הניחה לי. מיד הרגיש משה, ואחיד בדרו אל קודשה בריחו, פרטיב זכור לאברהם, דה דרו הימיני, זה יד ימין. ובכן כך, לא נחי רצו. ואיתם, אמא דה, היא רגילה לעכשיו היא אוחזת תמיד ידו של אמא, כנסת ישראל. אין הווה דשבתך מילה למשה. איך היא השאירה, איפה הייתה, כשהניחה דבר למשה? למה השכינה לא עצרה את הידה? למה משה רבנו עזר את הידה? שאלו את הפרשה. למה יצר משה רבנו? אמרו לו יודע? שרבינו לא ידע את הזוהר, כמובן ידע את הזוהר. שאלנו את הרבנים, ואמינה, אמרנו, ואלו ידע מהדורי רבנים. והם לא ידעו. עד, אז לא נעשו. עד הנה וקמה, עד שנהיה לפני, מצין הקדוש. הנר הקדוש. הנר הקדוש זה הראשון. ובבית המדרש לא ידענו לענות. אז אנחנו לא ידענו לענות. כי עטו לקמת רבי שמעון, חמה בה יפעל מסירה, הוראה על פניהם מסירה. הוראה על פניהם בלי שידברו, מה מציק לה. אמר, אולו, כנסו, בני קדישים. אולו, כנסו, רחימין דמלכה, אהובי המלך. אולו, רחימין דמלכה, אהובין שלי. אולו, רחימין אילן ואילן, שאוהבים אחד את השם. השם אוהב אתכם, אני אוהב אתכם, ואתם אוהבים אחד את השם. יאו, אהבה. דמה רבי אבא, כל אילן, חבריה, כל החברים, דלא רחימין אילן לאילן, שלא אהבו אחד את השני, הסתלקו מעלמה, הסתלקו מהעולם, עד לא מתה זמניו, לפני שהגיע זמנם. וכל חבריה, ביומו יתר רבי שמעון, רחימו לנפשה ורוחה, אהבת נפש ורוח, הווה ביניי. זה מה שאמר, הוא תיקן, ובגין כך, ודרה ברבי שמעון בהתגליה אבא. לכן בדורו של רבי שמעון התגלו סודות התורה. בגלל שאהבו אחד את השם. דהווה אמר רבי שמעון, כל חבריה דלא רחמין אילן לאילן, גרמין דלא להך בואך משאר. מי שהם הם לא אוהבים אחד את השני, זה גורם לא להכב דרך ישרה. לשכינה. ועוד עבדים פגימו בה, הם עושים גם בשכינה. דה האורה איתה, הרי התורה, רחימו, אהבה ואחווה, וקשות ואמת איתבע. כי הנה, אברהם רחים ליצחק, יצחק לאברהם, מתחפ כאן דה בדה. יעקב, תחוויו אחידן בי. וחבק את שניהם, ברחימו ואחווה. יהבין רוחי דה בדה, נותנים רוחם זה בזה. חבריה, כהו דוגמה יצטרכו. החברים בישיבה, ככה צריכים להתנהל. ולא לאבד פגימו, לא לעשות פגם. כיוון דחמה סימן באלפאי, כיוון שהוא ראה סימן על פניהם, כלומר הוא הבין איזה שאלה. כל זה הוא אמר לפני ששאלו.
ואמר לו הון אחי, אמרו לי התלמידים לרבי שמעון, ודאי רוח נבואה שרה על בוצינה קדישה. ודאי נבואה שורה, אחרת איך הוא לא יודע מה שהם רוצים לשאול. אחי יצטרך לנו למידה. היינו צריכים לדעת את זה מראש, שיש לו נבואה. ולא צריך לשאול, מספיק להיכנס. אם כן, רבי שמעון בר יוחאי, לדורות הוא כאן, החטא הזה, שלא אהבו זה את זה. בזכות זאת, זכו בכל הסודות האלה. כן. הייתה שאלה ככה. למה שכינה לא עצרה? זה בעצם. זה נכון, לא קרה מזה. זה לא חשוב, העיקר זה וזה. שכחתי. אירוסין, אירוסין. חתונה, חתונה, הבנתי? הוא מבין בלי שמסבירים, יש לו נבואה. אירוסין זה הכנות וכו'. חתונה זה קשר גדול. גילוי הסודות עברנו מדרגת אירוסין לדרגת פנים. רבי שמעון בר יוחאי. אתה לא יכול לומר דבר. מה? קודם הוא לא ידע, אחר כך הוא אמר, אוי ואבוי, רק טוב אחר כך. זה, מה שהוא אומר זה נצרי, זה לא לדאוג. זה סוג של פרשנויות סוציולוגיות. כיוון ששנו, אז הוא אמר, אבטל אחר כך. הוא לא אמר מראש, זה לא כתוב בתורה. אבטל אחר כמוך, זה כתוב בתורה, בלי רבי עקיבא. הוא אמר, זה כלל גדול. בסדר. אז זה לא כלל גדול. אז מה? לא צריכים רבי שמעון, רבי עקיבא. טוב, גמרנו כל השאלות.